לשתוק. למה אתם יושבים פה בכלל? עופו. לא. תסתכל לשם, תסתכל עליי. תעצרי! נרדם. עצרי! כל בוקר אמא הגיעה לי למיטה עם כוס קפה. ושאני ראיתי אותה, ישר הייתי מוציא ככה את הרגליים מהמיטה. ממש ככה. והיא הייתה שמה לי גרביים על הבוקר. אז היום אני מבין שאני לא יודע לגרוב גרביים. אז ניר, הוא הגיש לי אותו! מה אתה מגיש לי את המיקרופון? לא אגיש. אני אדבר. פגרים. אתה לא אמרת 3-4. מזל שהיא לא לקחה אותך לספיד, זה אומר ששופרסל סגר את הפינה. הייתי גם בספיד. גם בספיד? אז בכלל. שלמדתי מיכל בלי מילים. לתת את עצמי בכל דבר שאני עושה בחיים. אני ומיכלי, מיכל נגנה על גיטרה, ואני יושבת ושרה איזה שיר, אניטה וחואן. אתה מתאר לעצמך כמה זה יכול היה להיות מזעזע הדבר הזה? בוא נשמע. זהו שיר ישן על אניטה וחואן. זה היה נורא, דיזסטר. תעצרי את זה. ממש וואו. תקשיב שאתם מדביקים לי. איתנו נמצאת. רגע, סבתא. אנחנו לא מדברים. די, שקט. שנייה, אני נותנת לדי. אני לא מבינה. שקט מצלמים. רגע, שנייה. לעשות כאן די. לא. מי אחראי פה על החיבור של הזה? יורי, בוא לפה, יורי. תחברי לי את זה לפה, יורי. תודה. מפריעים כאילו יורי. שחר סתמי. הכי טעימות בארץ. שוב, רגע, מהשלב... אמא, את חסרת סבלנות וזה, מה זה? זה לא קשור, דני נכנס ויוצא למה מהזה. אתם לא מצלמים בחוץ באור אבל יותר? כי זה מה שהתחלנו, אורי, לא לבלבל את השכל. דני נכנסת בפריים, כי כולם פה סתומים. לא. אוקיי. אקשן. עכשיו סגי נכנס. סגי, מה? רגע, אותי מעניין עם הרשת מאחורה, שמים לב שפתאום לא יהיה? סגי, די להציץ לה, די. תלך איך שהילדים. אני לא שומעת את עצמי בכלל. בגלל זה כולם פה צורכים, את לא מבינה? זה טוב. השאלה הכי מצחיקה שמיכל וכל החלטה יכולת לשאול זה איך הכנת את זה ומה שמת בזה? לא שהם יכינו את זה, גם אם יבינו מה המתכון של הדבר האמיתי, הם לא יעשו עם זה כלום. אבל הן חייבות לשאול איך הכנת, מה המתכון? מה עשית? להרשים את מיכל, פעם אחת אכלנו אצלה פאי לימון וזה היה ממש טעים וממש רציתי להרשים אותה. אז החלטתי שאני מכינה לאחד האירועים המשפחתיים פאי לימון. ואז אתה, אדוני, בחרת להרים אותו והפלת לי, כן, בדיוק אתה. הבן של מיכל. הבן של מיכל. טירוף. והיא רגישה, והיא מאלפת. הורסת. אנחנו אוהבות אותה מאוד. מאוד. היא הדודה הכי טובה. אחי. היא באמת, היא הדודות הכי טובות. זה בכלל בעולם הזה, זה נראה לי הייתי בן 3, משהו כזה, וגרנו בקדיש לוז בקריית מוצקין. שוב הקריות. כן, והייתה לי שמיכה שמאוד מאוד אהבתי, קראו לה נום נום. הייתה שמיכה, לא זוכר איך היא נראית, אבל הייתה חוקה לי בזיכרון השם שלה, שהייתי מחבק אותה כל לילה ונרדם איתה. ויום אחד, ביום שישי, כנראה שאמא החליטה שהיא רוצה לחבס את נום נום, ותלתה אותה לייבוש, ואני חזרתי מהגן, ממש רציתי את נום נום, וכעסתי וצעקתי ועשיתי לה את הישמור, ואז כנראה שאמא החליטה לתת לי את הנום נום רטובה, והתחבקנו, אני והנום נום, וזה משום מה הזיכרון הראשון שלי בעולם הזה. מהמם, נשמע לי כמו אחלה של זיכרון. כן. מי זה שם? למשמעת. ג'ק. אמרתי כבר ג'ק, אה? מייקו, קימוטו. מייקי. רגע, תגיד, מההתחלה, עוד פעם. מייקו, קימוטו, שמש. מייק וזובסקי. לא זוכר. רגע, לא זוכר. שאלת אותו דבר. לא לאמא. מה השם של התוכנית? זה גם אין היגיון בשאלה. תודה רבה. זה לא הגיוני. אפשר לא לדבר? עדיין יש פה רעש. שומעים אותך, שחר?
אני לא מדברת. אבל שומעים אותך. פז, תזיזי לה את הקוקו מהפנים. וניצני, את צריכה לדבר חזק שישמעו אותך במצלמה, בסדר? שישמעו. טלי, לסתום! יש לי בעל מעצבן. לא יודע, חיבוק עכשיו שאלה, מה אתה חייב? יפה. ומה עוד? איך נובח הכלב? איך שואג האריה? ואיך ניעלה לחתול? ואיך... איך סבתא עושה? איך סבתא עושה? עוד. תשמעי, את מדברת הרבה וזה מאוד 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 תורם לפודקאסט. תשאירי יום. יופי. פנסיה לשמחה. ואריאלי, אחייני החמוד. אריאלי, מה אתה הכי אוהב בסבתא? שהיא מתוקה? שהיא מכינה עוגה? עוגה גדולה או קטנה? אוי, מי זה? קוקי. הוא גם חבר של סבתא? לירון, תפסיק לעשות ככה, טוב? כמה אתה אוהב את סבתא? זה של שני. זה של שני? אוקיי. כמה אתה אוהב את סבתא? בחוץ אתה אוהב? כל כך גדול? תשאל את לירון, אתה כל הזמן ככה, מנגב את האף. זה לא נראה טוב. אתה יודע שסבתא רוצה לשמוע אותך מספר לה משהו? תגיד משהו לסבתא. זה לא די אורות. תענה לי. מה? אבל אתם משתעלים ברקע ואתם עושים רעש וזה הולך לפח, כאילו. אני מבקשת, פליז. בבקשה. תביא לי רגע. ממש קשה. הלו. תביא לי את האוזניות, כי אומרת אתה לא שומע. דניאל, זאת הפעם הראשונה שאני מראיין אותך ולא אותי. אז פז אשתי. אוהבת בה. מה? אתה מצלם? זה מצלם.